לפני שאנחנו מתחילים להיכנס ממש לנושאים, זה משהו שאני תמיד עושה אותו, מאוד מאוד חשוב לזכור, שלא נולדנו סוחרים. ואני אדגיש את זה עוד פעם, לא נולדנו סוחרים. יש לכם פה תמונה מאוד נחמדה, שאתם יכולים להסתכל עליה. וכשאני אומר את זה, הכוונה היא שהראש שלנו לא רגיל להתמודד עם מצבים של לחץ בזמן מסחר. כמו הרבה מצבים אחרים בחיים, זה דורש תרגול וזמן. אם ניקח לדוגמה אדם שנרשם עכשיו לחדר כושר, כי הוא רוצה לפתח שרירים ולהרגיש טוב. אחרי היום הראשון הוא חוזר הביתה וכל הגוף כואב לו. אבל כדי להתקדם ולהתפתח, הוא חייב ללכת ולהתאמן שוב ושוב. כל פעם זה נעשה יותר קל. למעשה, אפשר להגיד שממקום של כאב, באה צמיחה והתפתחות. עכשיו, זה בדיוק אותו דבר במסחר בשוק ההון. הפסד של כסף, למשל, יכול להיות כואב. זה ממש יכול לבוא לידי ביטוי בצורה פיזית. זה יכול לבוא לידי ביטוי במתח, בלחץ, בשרירים דפוסים, עוד הרבה מאוד דברים. מי מכם שחווה את זה יודע בדיוק על מה אני מדבר. עכשיו, אנחנו צריכים לאמן את הראש ואת הגוף שלנו להתמודד במצבים לא נעימים. קבלת ההחלטות שלנו בזמן אמת והביצוע שלהם מושפעים ממצבנו המנטלי. הרגש משחק תפקיד מרכזי. אם לא נדע לשלוט ברגש, בזמן קבלת ההחלטה, אז יש סיכוי שנעשה טעות. עכשיו, ככל שנשקיע באימונים ותרגולים מנטליים, כך נרגיל את הראש ואת הגוף להגיב בצורה יותר שקולה, ונהיה יותר רגועים, כך גם קבלת ההחלטות שלנו בזמן מסחר משתפרת. אז בדיוק כפי שהולכים לחדר כושר כדי לפתח שרירים בגוף, כך גם עושים אימון מנטלי כדי לפתח את השרירים בראש, אוקיי? וחשוב מאוד להבין את זה. זה חלק בלתי נפרד מללמוד להיות סוחר, מללמוד להתמודד עם כסף בזמן אמת.